אבל באמת מה סבא הוריד שלנו? לבוא פשר בשמחה, בניגון ובטוב לבב. יש לך קוצה להגיד משהו? ממש לקחה את העניין עם שמחה, אז אמרה לי, צודקת, זה העיקר העניין, ניגון. מישהו מהנכדים רוצה להגיד משהו? חמודי, מישהו רוצה להגיד משהו? אני רוצה להגיד משהו. את רוצה להגיד? אני לא חושבת שאני יכולה להוסיף משהו כמה שכולם אמרו פה. אבל סבתא, אני למדתי כל כך הרבה השבוע. ואיזה בלבול גדול הייתי שלי, שלא ניסיתי כל שנייה איתך. הייתי צריך לפני כמה שבתות. אני רק הייתי יודעת שזה מה שבאמת בחיים לא הייתי מעיזה לבוא. אדם. כולם אומרים שאתה רואה את התנ"ך וזה הכי נכון בעולם. כי כל לימוד תנ"ך, וזה שאתה חושבת, נגיד כשלמדתי לך חידון אמרתי וואי מעניין מה סבתא תגיד על זה. ולא מזמן למדנו את ספר איוב לבגרות. ואז את הפסוק שקומם את כולם, השם נתן השם לקח, יהי שם השם מבורך. ולא הבנו איך אפשר... איך אפשר לומר דבר כזה? ולמדנו את הסוגיה הזאת. ומעניין מה את היית אומרת עליה, ואני אגיד לך מה אני אומרת עליה. אנחנו צריכים לעודות על כל שנייה שטענו איתה, ואני לא אצטער על מה שפספסתי, כי אין לי כאן. ואני אשמח על מה שקיבלתי ממך. וכמו שאני יודע כל רגע, אני גם יודעת שהקדוש ברוך הוא הפסיק את הכאבים שלה. ושאני בטוחה שעכשיו אני יושבת שם למעלה, וזה שסיפרת לנו סיפורי פנסקו, אני סיפרת לנו סיפורי שפיץ, מנדלסון, טראו ותנין. ווינקלר, כמובן. ובתהילים, וכתוב, ותשים את חוצתם ותשים צדיקים וחסידים ויסודי עולם, ואני חושבת שצריך להיות הפוך. תשים את צדיקים וחסידים ויסודי עולם במחיצתה. כי אני חושבת שכולם ירצו רק לבוא לשמוע וללמוד ממך. ואני בטוחה שאת שמה למעלה יושבת ומחדשת חידושים. זה הלוואי ש... תמיד היא בתוך הלב שלנו. אני בטוחה שתמיד היא בתוך הלב שלנו, אבל שנצליח להכין אותה, להנחיל אותך הלאה. כמו שאת הנחלת לנו את כל ההיסטוריה של כל המשפחה שלנו. אני אוהבת את החמוד.